מדי. מה לחכה יותר מדי? תיקח את המטרה שאת רואה. אתה צריך למצוא מישהו שיחזיק חזק את היד הזאת שלך. אדם. אתה בן אדם טוב. הכי טוב. ומגיע לך שאוהבו אותך, יחבקו אותך, וירצו אותך בטירוף. ועכשיו בוא נציץ ונראה מה קיבלתי. איזה מגניב, וואו. מתאים דוד. זה ז'קט משנות ה-20. יואו. קניתי אותו פעם בחנות יד שנייה ואף פעם לא לבשתי אותו. נו. תראי לי. זה נראה עליי. כן, מאוד אוהב אותך. וואו, איזה יופי. תדאג שיקנו אותי אם זה בסדר. בוא שב. עכשיו כמה כללים. דבר ראשון, אתה לא נוגע בכלום, כן? לא נוגע בכלום. בשנייה שאני מתחיל להתערפל, אתה יוצא מהחדר, לא יודע מכלום. הבנת? הבנתי. יופי. אני כתבתי הכל. זה יציל את התחת שלך. אתה בטוח? הכי בטוח שיש. ותמחוק את הפרצוף האומלל הזה. כי הפרצוף שלך זה הפרצוף האחרון שאני הולך לראות בחיים שלי. אז קדימה, אני רוצה לראות שיניים. אתה נראה כמו מישהו שיש לו עצירות. יופי, יופי, תישאר כך. יופי. יש עוד משהו שאתה רוצה שאני אעשה? אדם. אתה לא צריך יותר לעשות כלום. עשית מעשה טוב. מתנדב שלי.